אז האם אתה מאמין באלוהים? כן, כמובן שאני מאמין באלוהים. אוקיי, וזה הסיבה שאתה נמצא פה בארץ. בלי אמונה, בן אדם לא יכול להיות, אין לו תקווה. בן אדם חייב שתהיה לו אמונה במשהו. לכל בן אדם יש את האמונה שלו ואת האלוהים שלו. וצריך לתת כבוד לכל בן אדם שמאמין במשהו. יש מי שמאמין בבודה, מי שמאמין באלוהים, מי שמאמין בישו. לכל אחד צריך לתת את הכבוד ולכולם להסתכל בגובה העיניים. לתת את היחס, הרי כולנו בני אדם, כולנו נוצרנו ממישהו, אף אחד לא יכול להבטיח שיש אלוהים או שאין אלוהים, כל אחד חי באמונה שלו. אני מאמין שיש אלוהים. זה הסיבה שאתה בארץ? כאילו, נולדת פה, אני מניח, נכון? כן. אוקיי. מאיפה ההורים? מתוניס. תוניס. והם באו בגלל אלוהים? מה זאת אומרת? כאילו, השאלה זה בגלל שזה כתוב בתורה, שזה האדמה של היהודים, זה הסיבה שהם באו? אין לי מושג, הם באו בעלייה, הם באו בעלייה. עם מטרות ציוניות, כאילו? זה ה... כן, כמובן. אוקיי. ואתה חושב שהם באו בגלל אלוהים או בגלל משהו אחר? אין לי מושג, אני לא יכול לענות במקומם. אוקיי, fair enough. אף פעם לא נכנסתי איתם לנושא הזה, למה הם באו, אני יודע הם היו במצוקה בתוניס. למה? מה קרה? האנטישמיות, מבחינת האנטישמיות. אז הם עלו לארץ בעלייה, ומאז אנחנו פה. שזה משנות ה-60. אוקיי, את מאמינה באלוהים? Yes. אוקיי, good. If you can speak in English, even better. האם את מאמינה שאלוהים נתן את בני ישראל, את ארץ ישראל, ואם בגלל זה הלגיטימציה שאת פה? אני מאמינה שאני פה כי אנחנו בחרנו להיות פה, ונלחמנו בשביל להיות פה. רגע, מאיפה המשפחה? פה, מחיפה. אוקיי. בישראל. ואני מאמינה כמה דורות? הרבה דורות. אוקיי. הם כאילו, הסבא, סבתא שלי, הם היו פה כשהתחילה המדינה, קום המדינה. אני יכולה להגיד לך שהם נלחמו להיות פה, והם זכו להיות פה פשוט. כי זאת המדינה המובטחת. אין לנו דרך אחרת, אין לנו משהו אחר. רגע, מאיפה הם באו לפני 100 שנה, נגיד, המשפחה? מבגדד, מעיראק דווקא. שני צדדים, כאילו? אוקיי. אז למה הם נלחמו להיות פה? למה זה היה חשוב? זה המדינה היחידה שהצליחה לאכלס יהודים בה. המדינה היחידה שדאגנו להיות פה, כי זה ארץ זבת חלב ודבש, כמו שנכתב, כמו שאמרו. יש יהודים בכל מיני מקומות, אבל פה זו המדינה שלנו, והוא הוכתרה בשנת 45, הוא הוכתרה כמדינת ארץ ישראל דמוקרטית יהודית. זה לא משנה, כאילו זה המדינה, אין משהו אחר. השאלה זה כאילו, אם אתם מאמינים באלוהים, זה התחלה, כן, לא? כן, כן. כן, מישהו לא? אתה לא, אני לא, גם בסדר. ואם מאמינים באלוהים, אם זה הסיבה שאתם בארץ, שאתם נמצאים בתוך ישראל, אלוהים. נולדנו פה, מה? אנחנו בקורח בארץ, יהודים. אין מה לעשות. אין מה לעשות, אין מקום אחר. זה המדינה שלנו. פה נולדנו ופה נמות. אוקיי, נולדתם פה? לא. אוקיי. יש חלק לא. שאל אם אלוהים זה הסיבה שהם גרים פה. זה אלוהים, זה בגלל אלוהים אתם פה? אתה מאמין באלוהים? לא, אני לא. אתאיסט, כן. השאלה היא, אם אתה יהודי ואתה חושב שזה המקום... אני יכול להיות יהודי בלי להאמין באלוהים, וחוץ מזה, אני יכול לגור פה גם בלי להאמין באלוהים, אין כן? כולם פה מאמינים באלוהים במדינה? לא, ממש לא. 80% מאמינים. כן, כי הם, הטעונה, כאילו, למה מאמינים באלוהים? האם אלוהים נתן ליהודים את הארץ הזו? ואם לא מאמינים באלוהים, אז למה אתה פה? כן מאמין, אנחנו בארץ. פה יהודי צריך להיות בישראל, נקודה. כל היהודים צריכים להיות... כל מקום בחוץ לארץ, כמו שאתה מארצות הברית, מאיפה אתה הגעת? קנדה, כן. בקנדה, כל הזמן שונאים את היהודים בכל מקום, איפה שלא תלך. קנדה לא, אבל בסדר, כן, נכון. אז באים לפה, אין מי ששונא. מה? פה בארץ לא שונאים אחד. חוץ מהערבים, אף אחד לא שונא אותך פה.
לא שמעת מה אמר אחמד טיבי לפני שבוע? כל הפלסטינים שונאים אתכם. אני רוצה שאוהבו אותי, שילכו לעזאזל. תראה, אין, פה במדינה הזאת יש מקום רק לעם אחד. או אנחנו או הם. אתה עכשיו נמצא בתוך שכונה של ערבים ויהודים ביחד. היית מה שהיה בבוסניה וכל זה. כן, אבל יש פה... גם פה זה יהיה אותו דבר. אבל אתה גר פה ביפו? אני הייתי גר ביפו הרבה שנים. אוקיי, ולא הסתדרת עם הערבים שיש פה? מצוין הסתדרנו. הסתדרנו למה אנחנו השולטים עליהם היינו. ברגע שאתה... אם היה הפוך לא התאכל. הם היו שואבי המים וחוטבי העצים שלנו עד היום. אני לא רואה מישהו ששואב מים, אבל בסדר. יש להם חנויות כל וזה. השנים עבדתי עצמאי, היו עובדים אצלי ערבים. אז הם היו עושים את העבודה ואני מרגיע. טבעי, הדבר טבעי. למה זה אני טבעי? הייתי בקנדה דרך אגב. לא, רגע, למה זה טבעי? זה טבעי כי אנחנו עם הנבחר. אתה באמת מאמין בזה? אני מאמין בזה, כי תסתכל בכל מקום שיש יהודים, הם האליטה של המקום, בכל מקום בעולם. לא בסעודיה ולא בכווית. בסעודיה אין יהודים, בכווית אין יהודים. לך ביורופ ותראה למה שונאים את היהודים. למה אנחנו מנהלים את כל המדינות שלהם. אנחנו העם הנבחר. אני אגיד לך רק אלוהים דבר נתן אחד. לנו את זה. מ1,000 אנשים שקיבלו פרס נובל, 800 זה יהודים. נכון. מה זה אומר? לך משהו? מאמינים באלוהים. אתה קובע או ש... לא, אני שואל. לא. לא? לא, אוקיי. אז למה... יצר האדם, לא ההפך. האדם אסר... האדם יצר את אלוהים. האדם היה זקוק למשהו להאמין בו, כדי בסדר באמת גמור. להעביר את ה... אז השאלה זה, אם אתם לא מאמינים באלוהים, ואלוהים לפי התורה נתן בני ישראל את האדמה הזו, אז למה אתם כאן? ויכוח זה שהיו פה אבות אבותינו, היו פה 2,000 שנה, 4,000 שנה היו פה במקום הזה. אוקיי. הם היו לא מכוח נבואה שנתנו, אלא מכוח זה שחיו פה אבות אבותינו. אני מכוח החלטת או"ם שזו תהיה מדינת ישראל. אני לא פה מכוח זכות אבות. ההורים שלי לא נולדו כאן, לא גרו כאן, עלו לארץ אחרי השואה כמו הרבה מאוד יהודים אחרים, אבל תמיד ידענו שזו מדינת ישראל אחרי הכרזת העצמאות של המדינה. מכוח זה, מכוח נתון היסטורי ולא נתון דתי. פה הוקם העם היהודי, הוקם מאז לפני 4,000 שנה. אבל הם טוענים בחו"ל שיהודים זה רק דת, כמו בהאים, כמו נוצרים, כל אחד יכול להגיד, אני יהודי. לא, על זה יש ויכוח ישן, אבל הדת היהודית היא היחידה שהיא גם לאום וגם דת. היא לא יכולה להיות רק דת. גם הדרוזים וגם לנתק. הסיקים. גם הסיקים וגם הדרוזים. יכול להיות, כן, אבל אנחנו, ברור שאי אפשר לנתק בין הדת ובין הלאום. עובדה שיש לנו הרבה אנשים שהם לא דתיים, ובכל זאת נחשבים יהודים. אתה ואני לא יודע, אתם מאמינים באלוהים? לא. בסדר, אמרה לי... אבל בכל זאת נחשב יהודי. מדביקים לך את התואר הזה ואתה נשאר ככה. לא יעזור לך. כן, בלי שאני רוצה או לא רוצה, זה לא קשור. לכן אני אומר שזה לא נכון. אנחנו גם לאום וגם לאום. ואבות אבותינו, בעצם פה נוצר העם היהודי. נכון שהוא התחיל עם דת, אבל במשך השנים העם היהודי הפך להיות גם לאום בלתי מנותק מאלוהים. מאמינים באלוהים, אני רואה מהכיפה, גם אתה? אוקיי. האם אתם מאמינים שאלוהים נתן את בני ישראל, ארץ ישראל? כן? הבטיח אותה. הבטיח לאברהם אבינו. אוקיי. וירשתם את הארץ. הוא נתן לאברהם אבינו את הארץ. אחר כך משה הגיע אחרי אברהם אבינו. בהתחלה היה נוח. 10 דורות מאדם הראשון, מאדם וחווה, 10 דורות עברו מקין והבל עד אברהם אבינו. אוקיי. הגיע אברהם אבינו, לא, הגיע נוח.
נוח הגיע. מאדם וחווה, נוח. 10 דורות עברו, נוח הגיע. הגיע נוח, המבול, מהמבול נהיה מבול. נשארו כמה, אתה יודע, בכל העולם. אברהם אבינו 10 דורות בדיוק, מנוח עד אברהם. אברהם התחיל להפיץ את שיש הקדוש ברוך הוא, ויש הקדוש ברוך הוא אחד, ויש רק אלוהים אחד, אין מלבדו. השאלה זה אם זה הלגיטימציה, זה הסיבה שאתם פה. כן, זה הארץ שלנו. זה הארץ שהובטח לנו. מה? קודם כל אני ציוני בדם. אני לא מוותר על ארץ ישראל אף פעם. השלמה. לא מה שעכשיו, השלמה. מהפרת עד החיתקת. כן? מהנהר עד לנהר, כן, בטח. כן? אז רגע, אתה רוצה חלק מעיראק? בטח, כל זה שייך לנו, מה זה? אוקיי, פעם ראשונה שאני שומע את זה, אוקיי. כל זה שייך לישראל, אבל אמנם היום אין לנו, מי שיהיה שם, יגור שם, אין לנו. אבל כשעם ישראל יגדל, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, כחול הים וכוכבי השמיים נהיה הרוב, אז לא יספיק, גם משם עד שם לא יספיק לנו. אנחנו נצטרך הרבה יותר. אוקיי. אתה מבין? אז בינתיים אנחנו, שהגויים יחיו שם, לא מפריע. שיטפלו, שיעשו. יבוא היום וזה ישייך גם לישראל, הכל, מהפרת עד החיתקת. אוקיי. זה מדינת ישראל. אוקיי, אז זה בגלל שזה כתוב בתורה, אתה כאן. לא, אני כאן גם אמרתי לך, בגלל שאני ציוני. ההורים שלי היו, והסבות שלי היו ציונים. אוקיי. זהו, גם בגלל זה, וגם הרוב בגלל הדת, כן. אוקיי, מה ההבדל בין הדת שאומר שזה האדמה שלנו וציונות? ציונות, קודם כל בגלל השואה, מה שהיה מלחמת העולם השנייה, בגלל השואה. קודם כל ראינו, כשעם ישראל הוא נמצא כל אחד פה ואחד שם, ואחד בעיראק, אחד בתימן, אחד באשכנז, אחד בפולין, אחד בזה, אתה רואה מה שקורה. כל כמה 20 שנה, 30 שנה עושים עלינו זה, אתה מבין? עוד עלייה. עושים איזה משהו, אמבוש, או הגרמנים, עושים... או הספרדים, היה גירוש ספרד, היה גרמנים, היה זה, בהתחלה גירוש ספרד התחיל. הנצרות הגיעה, היהודים רצו למחוק אותם, את היהודים. והנצרות מאיפה הגיעה? גם מהיהדות. המוסלמים מאיפה הגיעו? גם מהיהדות. אברהם, אבינו, ישמעאל, זה לא הבן שלו, זה הבן שלו. אני בא להגיד לך שהציונות מזמן הרצל, שהכריז על מדינת ישראל, שיהיה בית לעם היהודי בארץ ישראל. לא אמרו גבולות אז זה, אז אנחנו היינו מוכנים להתחלק איתם אז, ב-48. בשנת 48, האום אמר בוא נחלק חצי למוסלמים, חצי ליהודים. באמת, אז גם לא היינו הרבה, היו 600,000 רק. היו רק 600,000 פה. אם היית מסכים עם זה, אז, ב-48 לחלק? אז כן, אני אמרתי לך, גם היום אני מסכים שהם יגורו איפה שלא מגיע להם. אין לנו מי שיהיה שם, אין מי שישמור שם, אין מי שיגור שם, אין מי שזה, אז שיגורו שם, כשיגיע זמננו, אנחנו ניקח את זה גם, אתה מבין? אוקיי, ומאיפה נולדת? אני פה בישראל. אוקיי, וההורים וסבא וסבתא? דרום גרוזיה. דרוזיה? גרוזיה. אוקיי, גיאורגים. ומה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד לך עוד משהו, תשמע, המדינה, אני בעד שלום. אני לא בעד זה שיהיו דקירות ואנחנו נהרוג אותם והם יהרגו אותנו, אני לא בעד זה. אל תאמין אותי לא נכון. זה שאני בעד ארץ ישראל שלמה ואני עם כיפה סרוגה, זה לא אומר כלום. אני בעד שכל האנשים יחיו בשלום ובשלווה ובהכל, אפילו מוסלמים, אפילו נוצרים, יהודים, לא משנה מי. שיחיו בשקט, בשלום. אבל מי שישלוט, אנחנו צריכים לשלוט. אבל הם יהיו גם אזרחים. אני לא רוצה שתי מדינות לשתי עמים ולא רוצה את הדברים. אני רוצה שיהיה מדינה אחת לכל האזרחים. מוסלמים, נוצרים, מי שיהיה. והם יהיו שווים? בתורה כתוב גם. בתורה שאתה צריך לכבד את הגר יותר מעצמך. אם הגר שבא לגור אצלך, אתה צריך לכבד אותו יותר מעצמך. או את הגוי, או לא משנה. בן אדם שבא להתארח אצלך, זה אברהם אבינו, היה פתח את כל האוהל שלו מכל הכיוונים.
הוא לא היה שואל, אתה יהודי, עשית ברית, לא עשית ברית, היה מקבל אותם, את כולם. היהודים הם גם כאלה, אנחנו, הטבע שלנו כזה, מרחמים על כל בן אדם, מרחמים על כל אחד, לא משנה אם הוא מוסלמי. אני כואב לי, תאמין לי, כואב לי עליהם, שהם חיים ככה והם מתים ככה. אבל זה לא הם אשמים, זה החינוך שנותנים להם, זה הראש שלהם כזה מעובד. הראש שלהם מעובד, גם הם לא אשמים, כי מחנכים אותם מגיל קטן, מהבית ספר כזה. להרוג יהודים ולהרוג יהודים, להרוג. בן אדם שאומרים לו את זה כל היום, אז הוא נדבק בזה. הוא נדבק, לא שמעת ילד בגיל 13, דוקר, חיילת, מה נשאר? זה מה שיש לי להגיד. קודם, רגע, אתם מאמינים באלוהים? לא? לא יודע. לא יודע. הבחור מהצד שלא רוצה להיות לא יודע. אוקיי, והשאלה העיקרית זה, אם אתם לא מאמין באלוהים, והסיבה שיש מדינה יהודית בגלל שזה כתוב בתורה, אז מאיזה לגיטימציה אתם שואבים? מה? מאיפה אתם שואבים את הלגיטימציה לחיות כאן? מבחינתי אין לי בהכרח לגיטימציה לחיות כאן. זאת אומרת, אם יגידו לי, בואי תעברי למקום אחר, וכולם עוברים אותך למקום אחר, כל המשפחה שלך והחברים שלך, אני אעבור ואתן את המדינה הזאת לכל מי שנלחם עליה כל כך הרבה. אוקיי, מי יגיד דבר כזה? מי? מה זאת אומרת? אף אחד לא יגיד, אין פתרון למה שקורה פה. לא, אמרת, אם יגידו לך, מי זה יגידו? מי יגיד? אף אחד לא יגיד. מה זאת אומרת? זה לא יקרה. זה משהו תיאורטי שלא יקרה. אוקיי. האם אתה מאמין באלוהים? לא. אוקיי. אם אתה לא מאמין באלוהים, אתה מאמין שאלוהים נתן ליהודים את האדמה הזו. לא. אוקיי? אז מה הלגיטימציה שלך להיות פה? למה אתה פה בכלל? היהודים פשוט צריכים סוג של בית לאומי, אתה יודע, אחרי כל ההיסטוריה הקשה שלהם. אבל אני לא חושב שיש צדק דתי. אז מה, באיזה לגיטימציה יש? שוב, יש לגיטימציה להגיע לפה בשביל סוג של בית לאומי ליהודים, לשלוט בשטחים, לשלוט על עם אחר, זה לא, אין לגיטימציה דתית לזה. אוקיי, אבל לגיטימציה חילונית, מה? חילונית גם אין, בגבולות 67. אז זאת אומרת שאתה צריך לא להיות פה. לא, זה לא מה שזה אומר. אז מה נותן לך הזכות להיות פה? זו השאלה העקרונית. מה זאת אומרת? אני לא... כאילו, באיזה זכות אתה פה? מעבר למה שהסברתי, כאילו, למה זו לא תשובה מספיק טובה? אין לי מושג, אבל בסדר, מה שהם שואלים, אז אני שואל בשמם. אז רגע, מאיפה המשפחה שלך באו? מעיראק ומספרד. ולמה באו? למה הם באו? כן. למה הם באו? האמת שאני לא יודע. אוקיי. אתה מאמין באלוהים? גם? כן? ככה, כן. כמו כולם. אוקיי, כמו כולם, בסדר. אם האלוהים זה הסיבה שאתה יהודי, נכון? אם אלוהים זה הסיבה שאתה כאן בארץ. אתה מסבך אותי עם שאלות, לפני שתסגור את זה. למה? לא בשבילי. לא? זה אם אתה מאמין באלוהים? אני אגנוסטי. אוקיי. ואם אתה, בגלל שאתה לא מאמין באלוהים... לא, אני אגנוסטי. כן, כן. אני לא יכול להגיד שהוא קיים ואני לא יכול להגיד שהוא לא. אוקיי. אז למה אתה כאן בארץ? אם הם טוענים לפי השאלה שאלוהים נתן ליהודים את הארץ הזו, ואם לא מאמינים או לא יודעים אם יש אלוהים, אז למה בכלל אתה כאן? למה אני כאן? כי זה המקום, כי זה פחות או יותר המקום הבטוח שלי. כאילו, סבא וסבתא שלי עברו את השואה. הם לא היו ציונים כאלה גדולים, הם היו בזמנו חרדים. ואני לא יודע אם במקום אחר היה לי יותר טוב. לא שטוב כאן בכללי, אבל כרגע אני לא בעמדת מיעוט. אז לי כרגע טוב. אוקיי. מה הלגיטימציה? למה, כאילו...
אני לא יודע, from what is your legitimacy to be here? I don't know how to translate that. מאיפה אתה שואב את הלגיטימיות לחיות כאן? מאיפה אני שואב? אני אוהב את המקום הזה. בעיקר כי טוב לי כאן. לא, אבל אתה יכול לאהוב את נגד איטליה או תאילנד, אתה לא... אבל אני לא מרגיש שייכות לאיטליה. אני נולדתי פה. אוקיי. נולדתי פה. זה גם עניין של מסורת. אז נכון שאני לא מאמין באלוהים בדרכים המקובלות, אבל עדיין יש איזשהו קשר ביני לבין ארץ ישראל. איך יש קשר? איך יש קשר? זה מורכב. זה מאוד מורכב. אבל תסביר. זה משהו שקשה להסביר. אני מאמין שזה גם מקום שקדוש לנו, היהודים. לימוננה? אבל קדוש זה אומר שיש אלוהים, ואתה לא יודע אם יש. נכון, אני לא יודע אם יש. כאילו פעם אני באמת האמנתי באלוהים. זה קצת התערער במהלך השנים. לא יודע, אני לא חושב שיש לי מקום אחר להיות בו. כאילו שאני ארגיש מספיק בטוח בתור יהודי. כי מה לעשות, יהדות היא הגדרה גם מאוד מורכבת, ואומנם אני לא מגדיר עצמי כיהודי בדת, כדרכים מקובלות, אבל אני כן מגדיר עצמי כיהודי בלאום. במיוחד אחרי כל מיני זוועות שהעם שלי עבר. כן. אתה מאמין באלוהים? כן. אם האמונה באלוהים, בגלל זה אתה חי בארץ. לא. אז למה אתה חי בארץ? זו המדינה של היהודים, אין לנו מקום אחר. בכל מקום אנחנו לא נרגיש כמו פה. אפילו שקשה. It's a tough one. Do you believe in God? No, I'm not believing God. Okay. Because according to the Torah, the land of Israel belongs to the Jews, but you don't believe in the Torah, so why are you here? What legitimacy do you have to be here? I'm here because of this state is around the Jews, like in the independency. Keep going. It's okay. In the declaration of the state, we said this is for the Jews. This state is for the Jews, and this is the state of Israel. So if we are if we're in this state is for the Jews, I think that in the start of it, we need to be here and establish the ground for the next generations. Okay, good answer. When you say a state for the Jews, do you mean only Jews? No, not only Jews. There needs to be a much like a 51% of the country, at least Jews, to make it equalized, because you have all the countries in the world are actually getting Christians and they're accepting people, and Arabics, there are much more states. There are 17 if I remember it correctly. So at least there will be one state for Jews that they will have most of the people. What's the 51%? Why 51%? 51% that there is no matter how much there would be from the other religions, there will be all the time more Jews than Christians. A majority, so at least 51%. Yes, at least 51%. And why is that important? Why do we have to be the majority? We need to be the majority because if we will not, there will be again a place that the Jews will be kicked out of, and there will all the time will be around every place, and nobody accept us.